שלום לכולם, ברוכים הבאים, מועדים לשמחה. זה הווידאו השני בסדרה, נראה לי שיהיו 4 פה. וזה גם הזימון של פסח, הוא לא מקרי, כי אנחנו היום נמצאים לפני יציאת מצרים השנייה. והולכים להיות באמת בני חורין, כי עד היום לא היינו בני חורין. בווידאו הראשון דיברנו על אנשי הרוח ואנשי האדמה. ויש פה למטה את הקישור לווידאו הראשון למי שלא ראה. אף על פי שהווידאו הזה עומד גם בפני עצמו. רק להוסיף משהו קצר על אנשי הרוח ואנשי האדמה, זה שהסכסוכים בתורה, בתנ"ך למעשה, בין קין והבל, עשיו ויעקב, שאול ודוד, שלמה ואבשלום, זה תמיד בין איש רוח לבין איש אדמה. אברהם קיבל את ההי, שהפכה אותו לאיש רוח, כיוון שהבין מה זה אלוהים יותר מכל אדם אחר בתקופתו. וזו גם הסיבה שזה קרה בגיל כל כך מאוחר. ושרה קיבלה את ההי שלה בזכות אברהם, לא בזכות עצמה. כמובן שזה הכל דעות סובייקטיביות שלי, אבל זה הווידאו שלי וכל מה שאני אומר זה סובייקטיבי. ועוד דבר חשוב, ונדבר על זה יותר לעומק, גם בווידאו הזה וגם בעתיד, כי זה מאוד חשוב לנו עכשיו, זה שאפשרי להפוך איש אדמה לאיש רוח. בדיוק כמו שאלוהים עשה לאברהם ושרה. אנחנו אומנם לא ניתן להם היי, אבל אני אסביר את זה בהמשך. אוקיי, בואו נעבור לנושא של הווידאו הנוכחי. אני רוצה לדבר פה על אלוהים, על כוונותיו והצורה שהוא מסתכל על המציאות שלנו. עוד פעם, זה סובייקטיבי ממני. ככל שאדם מבין יותר את שני הדברים האלה, ככה גדלה התודעה האלוהית שלו. אז בואו נתחיל מזה מה זה אלוהים. וכמובן שאני לא אגמור להסביר את זה בווידאו אחד, בטח אף פעם לא אגמור להסביר את זה, אבל אני אכניס את זה בכל וידאו שאני עושה, ולאט לאט ננסה לקלף את הבצל הזה שיש בו אינסוף קליפות. אז אני אקרא לכם פה סיפור קצר שכתבתי לפסח. זה סך הכל 3 דקות, אז אל תברחו. וגם יש למטה קישורית, תוכלו להוריד אותו, לקרוא אותו באתר שאני מנהל. אוקיי. אני קראתי לזה המלך והעמים, נבואה מודרנית. רק רגע, אני אשים לי את זה פה במרכז המסך. אוקיי. המלך הגדול והנערץ, שמלך על עמים רבים ומגוונים, רצה להתנסות בחיי הנתינים הפשוטים בממלכתו. למרות שהיו עמים רבים בממלכה, הוא החליט להצטרף דווקא לעם האהוב עליו ביותר, שהיה גם הקטן ביותר. אנחנו נקרא לו כאן אנשי הרוח. בממלכה היו 2 עמים נוספים החשובים לסיפורנו. אנשי האדמה, שהפכו לחזקים ביותר, ועם המדבר שגובש על ידי מנהיג קריסמטי מאנשי המדבר שבממלכה. כהכנה לעזיבתו פרסם המלך חוקים חדשים לנתיניו. כשהיה מרוצה מעבודתו וראה כי טוב, הסתיר את פניו, עטה בגדים פשוטים ובלויים, והצטרף כאחד העם לאנשי הרוח. המלך בילה שנים רבות עם אנשי הרוח והחליף את זהותו פעמים רבות בכדי להתנסות בכל ההיבטים בחיי העם. זמן מה, אחרי שהמלך עזב את ממלכתו ונעלם, הכריזו אנשי האדמה שלפני היעלמותו הודיע המלך שאינו אוהב יותר את אנשי הרוח עקב חטאיהם. ומעתה אהבתו היא לאנשי האדמה בלבד. בנוסף, הם הכריזו שאיש דת חכם וחשוב מאנשי הרוח, שאותו רצחו בעינויים נוראים,
קם לתחייה ומעתה הוא המלך. הם גם אימצו את המתקן שעליו עינו ורצחו את האיש הקדוש הזה כסמלם. הם האשימו את אנשי הרוח ברציחתו והחלו במסע נקמה ורצח להשמדתם. הם שרפו את מושבותיהם, הרסו את ההיכל הקדוש שבנו למלך והגלו את כל מי ששרד. את כל הזוועות האלה הם ביצעו מקנאה ושנאה עיוורת במשך שנים רבות. אנשי הרוח ששרדו והוגלו מארצם, עונו, נרצחו ורכושם נגזל שוב ושוב. הם לא הורשו להיות בעלי אדמה וחויבו להכיר במלך החדש ובסמל הרווי בדם או למות. באותה תקופה, עם המדבר שנוצר על ידי גיבוש אנשי המדבריות בידי מנהיג חזק וכריזמטי, החליט לקחת את מעמד האומה האהובה ביותר לעצמו. הם כבשו את אדמות אנשי הרוח מידי אנשי האדמה, ובנו לעצמם מקדש על חורבות המקדש שאנשי הרוח בנו למלכם. המלך, שכזכור היה אתה אחד מאנשי הרוח, ראה, בכה וזכר הכל. לקראת סוף מסעו של המלך, כאחד הנתינים, נותרו רק מתי מספר מאנשי הרוח בחיים. אך אז, אחרי שנים רבות של סבל, קרה הגרוע מכל. מנהיג חדש קם לאנשי האדמה, אכזרי וצמא דם, בעיקר לדמם של אנשי הרוח ששרדו. אחרי 1939 שנים של הסתה, הוא הבין שבני עמו, אנשי האדמה, מייחלים לראות את שארית הפליטה נרמסת ונרצחת. דבר שיאפשר להם למחוק את האמת ולשדוד את נכסיהם של אנשי הרוח ששרדו. המנהיג האכזר רצח בשיטתיות את רוב אנשי הרוח שנותרו בארצו לצהלותיהם של אנשי האדמה ואנשי המדבר. עתה, שנים רבות לאחר שהצטרף לאנשי הרוח כאחד העם, ולאחר שחווה את כל הסבל הנורא שעבר עליהם, החליט המלך לחזור ולחדש את ממלכתו. פעולתו הראשונה הייתה החזרתם של אנשי הרוח שנותרו בחיים לארצם. בנוסף, אחרי הניסיון האיום והסבל שחווה בהיותו חלק מאנשי הרוח, ועקב העובדה שאלה שגרמו זאת לא הביעו חרטה, החליט לגבות מהם את המחיר המלא על מעשיהם. וכאן אנחנו נמצאים היום, בסופה של ההתחלה, כפי שכתוב בסוף השירה בפרשת האזינו. הרנינו גויים עמו, כי דם עבדיו יקום, ונקם ישיב לצריו, וכיפר אדמתו עמו. זהו. רציתי לקרוא לכם את הסיפור הזה כרקע לוידאו הזה וגם לכל האחרים. כמו שאמרתי, כתבתי אותו לפסח, ויש פה קישורית גם באנגלית למי שרוצה לקרוא אותו. אוקיי, אז חזרה לכאן, חזרה למציאות. מה זה אלוהים? אז התשובה הקצרה, אלוהים זה תודעה עם יכולות אינסופיות. כשאנחנו מסתכלים מכאן. הוא, האלוהים, לא רואה את זה כך. אוקיי? זו תודעה שאינה קשורה או תלויה בשום דבר חומרי או פיזי לקיומה. והקיום שלה הוא נצחי. אין לו התחלה ואין לו סוף. זו תודעה ברמה כל כך גבוהה שהיא יכולה לדמיין דברים וקונספטים שאינם קיימים. אנחנו לא מסוגלים לעשות את זה. היא אינה מכילה חומר ואינה נוצרת על ידי חומר. התודעה הזאת היא הדבר היחידי שקיים, מעולם ועד עולם. וזאת הכוונה לאין עוד מלבדו. וזה מוסבר יפה מאוד בספר התניא, חלק שני, שער הייחוד והאמונה. מי שמעוניין, זה מוסבר שם בצורה די כמעט מדעית. ודרך אגב, בראשית, בפרק א', בפסוק א', כתוב, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. הווה אומר, לא היה כלום לפני כן, רק ריק. כן? כי אם אנחנו מוציאים את הארץ ואת השמיים, אז אין שום דבר. אני מדבר על אלוהים בצורה הרבה יותר עמוקה בווידאו שנקרא פרדוקס של האינסוף, שהוא באנגלית כרגע, כאן בערוץ. עוד פעם אני שמתי פה למטה את הקישור אליו. ובסוף הסדרה הזאת אני אקליט אותו גם בעברית. אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב, לפי דעתי. מה שחשוב לענייננו,
זה שאלוהים פיצל את תודעתו כשברא את אנשי הרוח. ודיברתי על זה בווידאו הקודם. וכיוון שאנשי הרוח נבראו כחלקים מתודעתו של אלוהים, ככל שיותר מהם יתחברו, כך יגדל כוחם והיכולות שלהם. וזה לא חייב להיות 100%. זאת אומרת, כל שני חלקים שמתחברים, מכפילים את הגודל, את העוצמה של התודעה האלוקית הזאת. תנו לי רק רגע, אני רוצה להראות לכם איזה וידאו מאוד מאוד קצר, של כמה שניות, שמראה את הפיצול ואת החיבור בחזרה טוב, אני לא רואה את זה, נעזוב את זה. עכשיו, הגודל התודעה האלוקית באדם עומדת ביחס ישיר ליכולת אותו אדם להבין מה זה אלוהים. ככל שהאדם מבין יותר את מהותו וכוונותיו, כן גדלה בו התודעה האלוהית. יתרה מזו, איש אדמה שמתחיל להבין, יהפוך לאיש רוח בתהליך, בדיוק כמו אברהם ושרה כשנוספה להם האות ה', וזה מה שאמרתי בהתחלה. אני אחזור על זה עוד פעם. איש אדמה שמתחיל להבין, בתהליך הזה, כשהוא מתחיל להבין יותר ויותר ויותר, הוא יהפוך לאיש רוח. ואם מישהו יקר לכם ואתם רוצים להביא אותו למעגל הרוח, אז שתפו את הוידאו. המשיח למשל, הצורה שאני מבין, זה אדם שמגיע לרמה מאוד מאוד גבוהה בלהבין לעומק את הנושאים האלה של מהות וכוונות האלוהים. אוקיי, אז נעבור לנושא של הוידאו הזה, והנושא של הוידאו הזה הוא מרוץ השליחים האנושי והמסלול בו אנחנו רצים. אוקיי? או מחזורי הזמן האנושי לעומת מחזורי הזמן האלוהים. ופה גם תקבלו הבנה, אני חושב, עמוקה יותר, למה העולם הוא מה שהוא. ויהיה לכם יותר קל לקבל מצבים ומציאויות בלתי נוחות. אז ככה, אלוהים חי לנצח. אנחנו חיים פחות מ-120 שנה. ודרך אגב, יש דבר מעניין על ה-120 שנה הזה, שעכשיו נזכרתי, הרי היום המדע, וכל מי שיש לו סכומי כסף רציניים, מנסים להעריך את החיים. זאת אומרת, לא רוצים למות, כן? והיה מאמר לפני איזה 3 חודשים באקונומיסט, שזה למעשה מגזין שהוא מדעי לחלוטין, אין בו שום רוחניות. ובמאמר הזה היה כתוב שמשום מה, ה-120 שנה זה גבול שאי אפשר לשבור אותו, לא עם מדע ולא עם רפואה ולא עם שום דבר. וזה דבר מעניין מאוד, כי בתורה הרי כתוב, אני חושב בפרשת נוח, או אחד הפרשיות הסמוכות שם, שאלוהים אומר שאדם לא, הוא סך הכל אפר מהאדמה, והוא לא צריך לחיות יותר את ה-900 שנים שהם חיו לפני כן, והוא יחיה רק 120 שנה. וזה מעניין שהאקונומיסט למעשה מאשר שהיום זה המצב, ואי אפשר לשבור את זה. אוקיי, אז אנחנו חיים פחות מ-120 שנה, כמו שאמרתי. אלוהים מתווה מסלולים של מיליוני קילומטרים. אני משתמש בזה כדוגמה, כן? אבל כל אחד מאיתנו רץ רק כמה קילומטרים בודדים במסלול הזה. כי אנחנו חיים רק 120 שנה ואלוהים הוא לנצח, כן? ולמה זה דומה? זה דומה למרוץ שליחים. מכירים מרוץ שליחים? שמעבירים את המקל, רץ אחד מעביר לשני, ואז השני ממשיך לרוץ, כן? וכו' וכו'. המציאות שלנו היא בדיוק כמו המרוץ שליחים הזה. אבותינו רצו רק כמה קילומטרים כל אחד, אבל הם קבעו את מציאותנו כפי שהיא היום. ואנחנו למעשה קובעים את המציאות לדורות הבאים, כן? אם מישהו נופל או מתעכב מכל סיבה שהיא, הוא ישפיע על כל אלה שרצים אחריו.
וזאת המציאות, זה מרוץ שליחים. עכשיו, אלוהים, כמו שאמרתי, הוא מתווה את כל המסלול. ותאמינו או לא, הוא תמיד אומר לנו מראש מה המסלול. אבל אנחנו בדרך כלל לא מקשיבים. אנחנו מתרכזים יותר מדי בקילומטר שלנו, כן? ודוגמה טובה זה בני ישראל במדבר, כן? הם תמיד התרכזו בקילומטר שהיה להם. הם לא רצו להקשיב למסלול, שהוא למעשה אמר להם מראש מה המסלול. תכף אני אחזור לזה. אז מהבריאה ועד היום היו 3 מסלולים, ואנחנו נמצאים היום על השלישי, או 3 מרוצים, אותו דבר. המרוץ הראשון היה מהבריאה עד אברהם. המרוץ השני, מאברהם עד הכניסה לארץ ישראל. והמרוץ השלישי, המסלול השלישי, זה מהכניסה לארץ ישראל ועד אחרית הימים, כן? ואנחנו נמצאים היום בקילומטרים האחרונים של המרוץ השלישי. במרוץ השני, לפני זה שאנחנו רוצים בו, זה שהיה מאברהם ועד כניסה לארץ ישראל, אנחנו יכולים לראות בבירור איך בני ישראל התרכזו בקילומטרים שלהם, ולא היו מוכנים להביט על כל המרוץ. מכאן גם כל התלונות שלהם, חטא העגל, המרגלים, ופרשת קורח ובניו, וכל הדברים האלה קרו בגלל שהם רק רצו להתרכז על הקילומטר שלהם, ולא היו מוכנים להסתכל על כל המרוץ. וזה למרות שאלוהים גילה להם את המסלול. זה לא כאילו שזה היה נסתר מהם, כן? הוא אמר להם שזה מעבדות במצרים, קודם אמרתי מאברהם, זה לא נכון, זה מעבדות ממצרים עד לארץ זבת חלב ודבש. אבל לא, הם לא רצו להקשיב. אבל מצד שני זה קשה להקשיב כשהחיים קשים, כן? כמו שקרה במצרים, אחרי שמשה פגש את אלוהים, כן? וידבר משה, כן, אל בני ישראל, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. וזה הבעיה, כן? כי המציאות היא, החיים קשים, המציאות קשה, וזה קשה להסתכל 1000 שנה קדימה או 500 שנה קדימה. ודרך אגב, יש ניסוי מאוד מעניין, מדעי, שנעשה לפני הרבה שנים, אולי 30-40 שנה, הם לקחו ילדים בגילאים של 2 ומשהו כזה, והכניסו אותם לחדר ונתנו להם עוגה. ואמרו להם, אתם יכולים לאכול את העוגה הזאת, אבל אם לא תאכלו את העוגה הזאת עכשיו ותחזיקו מעמד, תקבלו 2 עוגות. ועקבו אחרי ילדים שהיו מתוך, אני לא יודע כמה היו שם, אבל אחוז מאוד מאוד קטן, אולי 2% הסכימו לחכות לעוגה השנייה ולקבל 2 עוגות. ועקבו אחריהם במשך 50 שנה, והם היו האנשים הכי מצליחים מהקבוצה הזאת בצורה דרמטית. הצליחו בכל דבר, אלה שחיכו ל2 עוגות. ופה אנחנו, בגלל שאנחנו רוצים לרוץ את הקילומטר שלנו, לא מוכנים לחכות ל2 עוגות. אוקיי. עכשיו יש פה דבר נוסף, מחזורי הזמן שלנו הם מאוד קצרים, כן? כמו שאמרנו, אנחנו רצים קילומטר וזהו, נגמר 120 שנה. אבל המחזורי זמן של אלוהים הם שונים לחלוטין. הם מיליוני שנים. כן? זאת אומרת, זה נצחי, אבל המרוצים הם מיליוני קילומטרים, כן? והם הרבה יותר ארוכים. אז בואו נראה מה אמר אלוהים על המסלול השלישי, על המסלול שלנו, כי הוא גמר לנו מראש מה המסלול ומה המרוץ, מאיפה אנחנו מתחילים ואיפה אנחנו גומרים, כן? וכל המסלול הזה, מתחילתו ועד סופו, מתואר בפרשת האזינו בספר דברים, שהיא לפי דעתי גם אחת הפרשיות הכי משמעויות ביותר בתורה. והמרוץ מתחיל מהתקופה שנכתבו הדברים, לפני 3,000 שנה או כמה שזה לא יהיה, ועד אחרית הימים. ואחרית הימים זה למעשה סוף המסלול שאנחנו רצים עליו בהווה ונמצאים בקילומטרים האחרונים שלו. אני אתרכז פה רק במה שרלוונטי לתקופה שלנו, שזה בסוף הפרשה. אתם יכולים לקרוא את הפרשה לבד, כמו שאמרתי, בספר דברים, פרשת האזינו. וזה מה שכתוב בסוף הפרשה.
כי אשא אל השמיים ידי, ואמרתי, חי אנוכי לעולם. אם שנותי ברק חרבי, ותאחוז במשפט ידי, אשיב נקם לצרי, ולמשנאי אשלם. אשקיר חיצי מדם, וחרבי תאכל בשר מדם, וחרבי תאכל בשר מדם חלל, ושבעה מראש פרעות אויב. אני אשים לכם את זה, תוכלו לקרוא גם בעצמכם. הרנינו גויים, זה הכי חשוב פה. הרנינו גויים עמו, כי דם עבדיו יקום, ונקם ישיב לצריו, וכיפר אדמתו עמו. וזה למעשה סוף המרוץ השלישי, ופה אנחנו נמצאים. יכולים לקרוא לזה משיח, גאולה, אבל זה אם תסתכלו על כל המסלולים, הוא תמיד קיים את מה שהוא אמר שהמסלול, כן? הוא אמר גם ליצחק וגם לאברהם וגם ליעקב, הוא אמר להם מה יהיה סוף המסלול שלהם, כן? אמר להם שהם יהיו במצרים 400 שנה, ויעבידו אותם בפרח, ויענו אותם, זאת אומרת, כולם ידעו והכל התגשם. זאת אומרת שאין שום סיבה שהמסלול השלישי, המרוץ שלנו, השלישי, גם כן יתגשם בדיוק כמו שכתוב פה. זו גם הסיבה שלפני שמתחילה שירת האזינו, בפרק הקודם, אלוהים אומר שהוא, למעשה אני אשים לכם את זה פה, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת, ולמדה את בני ישראל, שימה בפיהם, למען תהיה לי, לאלוהים, השירה הזאת לעד בבני ישראל. כן? זה מאוד משמעותי פה. זאת אומרת שהוא חרט את זה על ה-DNA, בגלל זה אנחנו עד היום, העם היחידי שנשאר מהתקופה הזאת. כי זה נחרט ב-DNA שלנו. דבר מאוד חשוב לציין, אני לא יודע כמה מכם, מי שמכיר את הפרשה, שמו לב שבפרשת האזינו הגאולה, שאותה קראתי למעשה פה לפני כמה שניות, היא אינה מותנית בחזרה בתשובה. היא לא מותנית בשום דבר. זה פשוט ככה יהיה. כי בהרבה מקומות אחרים בתורה ובתנ"ך, יש תמיד את התנאי הזה. אם תשנו את לבבכם מאבן לבשר, ואם תעשו ככה, ואם תעשו ככה. פה אין שום תנאי. פשוט אומר, זה מה שיהיה. אז כמו שאתם רואים פה, כל חלקי הפאזל פה, הם מתחברים. ובגלל זה גם הרבה לוחות שנה בעולם, כן, כמו מאיה והלוח הסיני, ויש כמות די גדולה של לוחות שנה, שרואים בתקופה שלנו את סוף, כאילו אני לא רוצה להגיד סוף העולם, כי זה למעשה התחלה, אבל הם רואים בזה כאילו הלוח נגמר בתקופה שלנו, כן? וגם אצלנו, אנחנו רואים את זה כתקופת המשיח, כן? המאה השישית. אנחנו בפסח, היה לנו את הסדר כאן לפני 3 ימים, ואנחנו תמיד שרים שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו. אז אני רוצה להגיד לכם שבדורנו זה הולך להיגמר. את השיר הזה כבר לא ישירו יותר. אז מה יהיה מרוץ השליחים הרביעי, המרוץ הבא? זאת תהיה מציאות חדשה ותורה חדשה, ועל זה נדבר בסרטונים הבאים. כמו שהאדם נולד ועובר את כל תחנות הגיל בחיים, כך גם האנושות והיהדות, כן? והיום, כשאנחנו בוגרים, לא ילדים יותר, ומוכנים למציאות אחרת שבה אנחנו מוכנים למציאות אחרת שבה אנחנו עוברים מעבדות לשותפות עם הקדוש ברוך הוא. וזאת הגאולה. ובגלל שהתבגרנו, אלוהים גם רוצה שנבין את רצונו ומניעיו היום כבוגרים, לא כילדים. אז עד הוידאו הבא, בשורות טובות, ושוב, מועדים לשמחה.